שלום חברים וברוכים הבאים שוב לפוטושופ פור יו, מדריכים קצרים ללימוד תוכנת הפוטושופ. היום בתוכנית נלמד איך לרכך ולעדן וגם להחליק את אור הפנים. אז בואו נתחיל. כמו שאתם יודעים, בפוטושופ יש המון טריקים ושיטות, היום נלמד אחת מהן. לצורך העניין יש לנו את הבחור מהפרקים הקודמים. הנה התמונה המקורית שנקראת background. אנחנו נשכפל את הבקראונד על ידי לחיצה במקלדת Ctrl J 3 פעמים, ותכף אני אסביר למה. השכבה הראשונה שנקרא לה טשטוש. השכבה השנייה נקרא לה פרטים. ולשכבה השלישית נקרא מסכה. נתחיל לעבוד עם השכבה של הטשטוש. ניכנס לפילטר, בלר, גזיום בלר, ונבחר בערך בין 10-12. בואו נראה. 13 זה בסדר. נחץ אוקיי. אנחנו לא נראה את השינויים. תמיד מה שפוטושופ מראה זו את השכבה הראשונה. אז עשינו טשטוש בבלר, בואו נראה מה שזה יצר. עכשיו אנחנו הולכים לפרטים. ניכנס לפילטר, Other, High Pass. וכאן אנחנו נגדיר את ה-High Pass בין 5 ל-6. בואו נרשום 6, נראה את התוצאה. אוקיי? אתם צריכים לוודא שאנחנו רואים פרטים בתמונה, אבל לא רואים צבע, כמו למשל ככה. מתחילים כבר לראות צבע. אנחנו נשאר ב-6, כמו שהיינו מקודם, שנראה פרטים, אבל לא צבע. נחץ אוקיי. ונעבור לשכבה השלישית, שנקראת מסכה. ניצור מסכה, על ידי לחיצה כאן, ונתחיל לעבוד. למעשה אנחנו יוצרים עכשיו מסכה של הטשטוש. בואו ניצור אותה, נבטל את הפרטים רגע, ונתחיל לעבוד על המסכה. ניקח מברשת רגילה, ונתחיל לצבוע את האזורים שאנחנו חושבים שצריך לתקן אותם. כמו שאתם רואים, אנחנו מטשטשים את כל הפרטים כאן. דרך אגב, זו שיטה ישנה, אבל לא מקצועית. כמו שאתם רואים, אמנם אנחנו מטשטשים ומחליקים את אור הפנים, אבל מאבדים את המרקם של הפנים, את הנקבוביות והטקסטורה. אבל תכף נחזיר אותם ותראו אפלה ופלה. כמובן שאת השפתיים אנחנו לא רוצים לגוע, רק את האזורים של הפנים. גם את העיניים אנחנו לא רוצים לגוע, וגם חלקים באף, איפה שיש אזורים כהים, למעשה זה הגבולות שלנו, אנחנו לא ניגע. אוקיי, עוד מעט מסיימים. גם כאן, בעדינות, קצת במצח. אוקיי. אז כמו שאתם רואים, הבחור שלנו נראה עם שכבה עצומה של מייקאפ, שזה נראה די פלסטיק. אם מסתכלים על זה מרחוק, אולי זה נראה טוב, אבל כשמתחילים להסתכל מקרוב, זה היום ונורא. עכשיו בואו נחזור, נלחץ על הלבן. כמו שאתם רואים כאן, אנחנו משנים את הצבע. כשאנחנו על לבן, אנחנו מוחקים את המסכה. אז בואו נמחוק באזורים שגלשנו. אוקיי, זה בסדר. ונחזור לצבע השחור. עכשיו, אנחנו נחזיר את הפרטים. לא להיבהל. אתם רואים? אנחנו נעבור לפרטים ונשים אותם ב-Laner Light. מה אתם רואים? החזרנו את הפרטים, אבל מה?
זה נראה מאוד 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 לא יפה. אז בואו ניקח את זה לאפס, ואז אנחנו רואים את הטשטוש, ולאט לאט נתחיל להחזיר את הפרטים לפנים. עוד קצת נגבוביות, אתם רואים את השינוי? לאט לאט, אנחנו כרגע ב-30%, עוד טיפה, וזה הכל. החלקנו לו את אור הפנים, אבל לא פגענו במרקם והטקסטורה, כמו שאתם רואים כאן. יש לנו עדיין נגבוביות בפנים, האור שלנו הרבה יותר חלק. לצורך ההדגמה אנחנו נחבר כרגע את השכבות, נאחד אותם, וכך נוכל להראות את הלפני ואחרי. אז בואו נתרחק קצת. הנה הבחור שלנו אחרי העיבוד, וככה הוא היה נראה לפני. אחרי, חלק, עדין, עדיין עם מרקם של הטקסטורה בפנים, אבל כל הקמטים והלכלוכים ירדו. תודה רבה לכם חברים, לא לשכוח לרשום כאן תגובה למטה בערוץ שלנו ביוטיוב, ותמיד אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, photoshop4u.co.nr. עד הפעם הבאה, נשתמע.